מה קורה חברים? היום אני אראה לכם איך להשיג שוטגן. שוטגן כזה. שוטגן כזה. אז עכשיו אני אראה לכם איך להשיג שוטגן. טוב, אז אני בדרך, ואני תמיד אומר, מי שלא רוצה לראות את הנסיעה, אז הוא יכול להעביר. אני בדרך בינתיים, כל אחד מוזמן לפתוח את ה-GTA, את המחשב, את הסוני, את האקבוקס, ולקחת משם את השוטגן אם אין לו. וחכו שנייה, יש גם פה משהו, יש פה גם נשק, פה תעצרו, תבואו לפה, יש פה גם נשק טוב. הנשק הזה זה נשק כזה. מי שלא רוצה פשוט שימשיך ישר, תעמיד שימשיך ישר. תמשיכו ישר עד המנהרה הזאת שלפני הבסיס הצבאי, מי שלא רוצה לראות. דקה, איפה הוא? איפה הנשק? איפה הנשק? מה קרה לגולדסטאר? טוב, אז בואו, שכחו ממה שאמרתי. יהיה סרטון אחר שיראה איך להשיג את הנשק הזה. שכחו ממה שאמרתי. אין פה שום נשק. מי שרוצה אבל את הנשק הזה, אני אעלה סרטון על הנשק הזה. ואני אראה לכם איך להשיג בו 100 ומשהו כדורים. אוקיי? 100 ומשהו כדורים. 100 ומשהו. אני לקח לי הרבה זמן להשיג את זה, אז דקה. טוב, אז יאללה. הנה, פה תשכחו ממה שאמרתי, וטוב, אז יאללה. אין לי כוח לעשות את זה ממש מהר, אבל אתם תצטרכו לפזבז יריות, כי זה כפר. כפר עם נשקים יש להם שם, אז אתם תצטרכו לבזבז יריות. איפה הנשק היה? טוב, הנשק היה אמור להיות פה, לא יודע. טוב. הנה, אני בדרך, יש לי אופנוע, אז ייקח מהר. אוקיי, הנה, תראו. אני נוסע, אתם עוברים את הבסיס הצבאי, אתם נוסעים ישר, אין פה מה זה, אבל אל תסעו מאוד ישר, כי יש עוד מעט איזו פנייה. מה? איזו פנייה יש שם? אתמול היא קיבלה... טוב, אני אגלה לכם איפה זה, זה כפר ענוד עצים, שמה, ועכשיו אנחנו נלך להראות לכם איך להשיג שוטגן. זה כפר ענוד עצים, מי שמכיר יכול לנסוע חופשי. מי שלא מכיר, שיסע אחריי. אוקיי, אתם עוברים פה את הדבר הזה. אחרי הגשר הזה, הנה, אני אמרתי לכם שיהיה איזה סרטון של קודים, יהיה, וואי, אני פשוט עמוס, אבל יהיה סרטונים על GTA, יש לי עוד הרבה על GTA, ויש לי עוד תעלומות, ויש לי עוד קודים, ויש לי עוד איפה להשיג נשקים, ויש לי עוד מלא תכנונים לסרטונים. וקודים איך כן, קודים, יש גם קודים של נשקים, של כל הנשקים, כאילו, לא כל. זה יכול להביא לכם RPG וזה. אוקיי, פה אתם לוקחים פנייה חדה.
אני פשוט נוסע מהר. אני ממליץ לכם לבוא לשם עם אופנוע. איזה אופנוע שאתם רוצים? אופנוע או ליפאק? עדיף שלא זה. לאן אהבתי? אוי לי. לאן אהבתי? אני ממליץ לכם אופנוע הרים. ממליץ. זה אופנוע קשה לנסוע איתו. אוי! תיקחו אופנוע הרים, הכי טוב. אוי. קשה לי לנסוע עם עם האופנוע הזה. כאילו... תן לי לבטל את זה. דקה. תן לי לבטל. דוזי. אוי. גם מקודם איזה רעש. שלא עשיתי סרטון. טוב, זה כבר הנודצים, והנה אנחנו ממש... לא! מזל. עוד שנייה נפלתי. והנה אנחנו ממש קרובים. יש פה דרך קיצור קטנטנה. אוי, באמת. אני בערים ועוד בלי אופנוע הרים. זה קשה מאוד. וגם יש שם RPG. אבל כדור אחד. וואי. טוב, אתם רואים, יש פה מישהו. אתם כבר הורגים אותו. אתם פותחים, אתם חייבים... אוקיי, נגיד שזה לא נפתח לכם. אתם לוקחים את האופנוע. ואז אתם נכנסים ככה. תיזהרו מהם, הם חרות. הם מלא איך הוא נראה. טוב, אתם צריכים להגיע בזהירות, יש פה... אתם רואים בזהירות. יש פה אנשים! אוקיי, בזהירות. אז כאילו, לפעמים יש שם הרבה... לפעמים יש שם הרבה ולפעמים יש שם קצת. אוקיי. הנה השוטגן, אתם לוקחים את השוטגן, לי יש כבר, ויש פה את זה, אתם לוקחים, משום מה זה נותן לי לקחת, טוב, כי יש לי כבר, ואתם לוקחים את השוטגן וסיימתם, ומפה אתם חוזרים כמו שהלכנו. טוב, אז מקווה שנהנתם, וביי.